היי כולם, היום מוסטון גיימר. אנחנו מתחילים בביקורת על רוקט ליג. בואו נקווה קודם כל שתהנו מהביקורת הראשונה שלי. ורוקט ליג סי 2016, איך שאומרים בזה, זה נראה לי ברוסית. אלרוי רוגט זיס, אוקיי, עזבו. אוקיי, בואו נתחיל קודם כל, אני מלך. והבת מוביל, אוקיי, בואו נתחיל קודם כל הרימקס. הרימקסים, אני קודם כל נורא אוהב רימקסים. הרימקסים הם הדבר הכי בין הטובים עליי. הם הכי אהובים עליי, ובטח אולי גם אני אשים כמה בסרטונים בזמן שאני משחק. ובואו נתחיל על הפתיח. הפתיח די כיפי, ולא תאמינו, במשחק המייצג את ישראל. אני אראה לכם, הנה, המשחק מייצג את ישראל. איזה כיף, וואט הפאק, הוא מייצג את ישראל, וואו, איזה כיף זה, בטח ככה שם, בטח, והבת מוביל אותו מגיע לה, אוקיי, איזה כיף, אולי אני אקנה אותו, אולי לא, אף אחד לא יודע, אולי אני אתאבד איתו, אולי לא, אולי כן, באטמן וסופרמן, עוד מעט מגיע לקולנוע כאילו, אוקיי, בואו נתחיל קודם כל בפתיח, הפתיח כאן די טוב, אני נורא אוהב פה את המניו, אבל סתכלו, יש לכם פה אונליין, אני אעבור על כל הפרטים בהמשך. יש לך פה אפילו ליגה שלכם. אוקיי, בוא נעבור קודם כל על המכוניות. יש את כל המכוניות. יש את אני המכונית אני הכי טוב מכל המכוניות, חוץ מהגונזיות האלה. בזה אני לא טוב, בזה לא טוב, בזה לא טוב. בזה עדיין לא ניסיתי, כי עדיין גם לא נגעתי במכונית. בזה גם עדיין לא נגעתי. אבל בזה ובזה אני לא טוב בכלל. אוקיי, בוא נעבור לכאן. הצבעים. אנחנו עכשיו נבדוק. אוקיי, בוא נבדוק כאן את הצבע. יש לי כאן צבע בצבע. אני גם אף פעם, אני לא נגעתי גם בזה אף פעם, כי אני לא חושב את המכוניות של מערב פרוע. את זה בדקנו. המכונית הזאת, בוא נראה איזה צבע. יש כאן פייר. מהמשחק אהוב עליי פעם. עם הסרטן. סטארס. כוכבים. עם המכונית מרוץ, עם הפסים המפגרים האלה, ועם הכנפיים, ווינקס. אני לא בנות ווינקס, חס וחלילה. יש ארבוח של עוד שיט. אוקיי, יש לנו פה את המכונית מרוץ ואת הדברים האלה. אוקיי, מורק, כל איזה סוואנה. יש לנו פה את הברקים האלה. חשבתי שהם יותר זמן. יש לנו פה את הדבר המגרבן הזה, ויש לנו את בקיצור אותו דבר כמו מקודם. יפה, זאת המכונית הכי אהובה עלי, שככה אני מפוצץ, הנה, שמתם לב לזה, שמתם לב. בואו יש לנו את הסטארס. רדי איג, אוקיי, בואו נראה מה יש ברדי איג. קודם כל אני לא טוב באנגלית, אתם לא צריכים לכתוב לי, כי אני יודע את זה כבר. כמו מקודם, ככה הוא הכי מהר, וואו. יש לנו את הוונום. מה ונום עושה? יש לנו את הפיירס, את הלנג'ינג ואת הקווינקס. ואקס דייביל פייר. יש לנו את הפיירס, לנג'ינגין, גולגולת, סטארס, פסים וטאג'. אבל כמובן אני אשחק בזה. ופה זה כל הגלגלים, אני אתן לכם לראות את הבוסט. אלה כל הגלגלים שלי. הנה. וזה כל הבוסט שלי. אני הכי אוהב את הבוסט פורטל. אני גם פעם חטפתי גם את הג'לי. זה כל הבוסט שלי. ואלה כל הכובעים שלי. הכובעים הכי אוהבים עליי עם סומבררו. ואלה זה כל הדגל שלי. ואם אתם שואלים מה זה, זה הקושי. כמו שאתם רואים פה, שמתי לב אולי בסמי פרו. אני סמי הכבאי. אוקיי, בואו נתחיל בבוטים כנראה. כן, נראה בבוטים. אנחנו נשים את זה על... יש לנו פה כמה אפשרות. יש לנו פה את הרייקין, פרו ואול סטנטר, אופינור, נו בוט. אבל אתם יודעים מה באמת נתחיל עם בוט. ויש פה את המפות הכי טובות כאן הם
כולם. אבל לפעמים מפת עורר. או שזה פעם היה מפת עורר. איפה זה? כמובן אני אשחק במפה הזאת. הכי טובה. אנחנו נתחיל. אוקיי, בואו נתחיל במשחק הזה. רוקט ליג. אללה. אוקיי, הנה זה הפתיח הכי טוב בעולם. אוקיי, לאן נצטרך? אנחנו לא נצטרף לבלו. הגרלה. בדיוק המוזיקה שהייתי צריך. לא. אור, בלו. איך בלבלתי אתכם, אוקיי. כמו שאתם רואים. איפה הוא? what the fucker? שפרד. לא, שפרד לא איתנו. מה זה איתי עשה? נכון, איזה כיף עכשיו. כמו כן, אפשר גם להעיף מכונית. הנה, תסתכלו, אני יכול להעיף כל מכונית שאני רוצה. בתמורת 100 שקל. כן, שכחתי גם לדבר איתכם על המצבים. יש לנו פה את המצלמה על הכדור, ויש לנו פה את המצלמה עם החצי מהכדור. תאכל קש. בוא רגע, נלך רק אחורה. בשביל מה? אוקיי, כמו שאתם רואים, כן, זה יכול לפוצץ. אוקיי, תסתכלו. אצלנו יש את המצב הזה. המצב הזה הוא להסתכל רק לזה, והמצב הכדור, כמו שאתם רואים פה, בואו הנה תסתכלו, הופה. אבל כשאתם ממש חייבים בוסט, אני מציע לכם להשתמש במצב, לא המצלמה על הכדור, ככה, בלי הכדור. הנה, כמו שאני חייב בוסט, אני לוקח בוסט. כן, אבל החיים בסכם פה, אתם יודעים מה? אני פוצצתי את חברים שלי ברוקט ליג, תסתכלו. כן, ושכחתי להזכיר מכות. כשאני אומר מכות, אתם יודעים למה אני מתכוון. לא מכות רצח כאלה בשיא המהירות. כן, אפשר. וכן, אפשר. יאללה, ביי. לא היה כיף בכלל. בוא נגיד שאני עכשיו חייב את הבוסט. קודם כל זה עם הבוסט ליד, לא! אבל תסתכלו רגע את הקטע הכי אהוב עליי. רק בוא נמצא את האיש הזה. ראיתם? פוצצתי אותו, נתתי לו בום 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 פטרח. לכי ילדה קטנה. ניצחנו 1-0. כן, ואתם יודעים משהו אחד? אם זה היה בכדורגל אמיתי בפציצוץ, אז מה היה? הייתי שם את הרקע אללה אכבר. זה מה שהייתי. תדמיינו לכם איך זה היה בכדורגל אמיתי. כמה זמן לדמיין? מסי מוסר לליאו. רגע. מסי מוסר לניימר. לניימר היה פאול. רונלדו לקח את הכדור ורונלדו היה כרטיס אדום. ומה שקרה הוא יצא במשחק. ומסי הבקיע גול. ואיזה שער! הוא התפוצץ! השער התפוצץ! וואט דה פאק! נתתי לכם דמיון קטן. כזה שובב. לכו תאכלו ביצים מקושקשות. אז עכשיו אנחנו, מקווה שנהנתם. כן, בואו אני אעשה את זה עם חברים שלי. או שכבר הייתם בסוף. מקווה שנהנתם, יאללה, תנו לייק וסאב אם נהנתם, ואם אתם רוצים עוד לייק וסאב, ואם לא נהנתם תנו לייק. אם נהנתם תנו לייק, ואם לא נהנתם תנו לייק, ואם לא נהנתם תנו סאב, ואם מי שנהנה תנו סאב. תודה רבה, נתראה בפרק הבא על הביקורת בורדלס.